הנושא שלנו היום, אכילה בכלים שבושל בהם בשר שלא חלק. להגיד או לא להגיד? שלום לרב, במשפחתים נוהגים לאכול בשר חלק. מה הדין במסעדה שהבשר שם אינו חלק? האם מותר לאכול מהעוף שבושל עם הבשר שאינו חלק? או אולי שרק מותר לאכילת עוף מסיר שקודם לכן בושל בו בשר שאינו חלק? או שמה גם זה עשו? בעברית פשוטה יש פה שאלה מאוד חשובה ומעשית. האם צריך להגיד את הכלים? האם אפשר לאכול מבישול אחרי שבישלו בשר שאינו חלק? בהנחה שאנחנו לא מדברים על חשש מחלוקת או אירוח אצל משפחה שיש שם חשש פגיעה או משהו כזה, זה נושא לדיון אחר. במבט ראשון נדמה שאסור. מדוע? כי יש כלל גדול בדיני תערובות. טעם כעיקר, הטעם נותן את טעמו בתערובת כאילו זה כמו דבר ממשי, כמו עיקר עצמו. לכן, אם היחס לגבי בשר שאינו חלק הוא כמו טריפות, ככה כותב שולחן ערוך, בסימן לבטא, סעיף ד', אז לכאורה, גם הכלים שהתבשל בהם בשר שאינו חלק, אסור לאכול מהם, בטח לא לאכול מתפשלים שמעורב בהם בשר שאינו חלק. אלא, ויש פה אלא גדול. במקרה שאנחנו רוצים להכריע הלכה למעשה, צריך לקחת בחשבון שיש רבים רבים מעם ישראל שלא מקפידים הבשר שאינו חלק. זה לא איסור שמוסכם לכל. יש כאלה שנוהגים מנהג אבותיהם בידיהם לאכול בשר שאינו חלק. האם גם על המחמירים להתייחס כבשר שאינו חלק כטרפות, או שמה יש קולות שנובעת מכך שזה לא איסור שהוא מוסכם על כל הפסקים? ניתן בדבר שלוש דעות. השיטה המקלה היא שיטת השואל ומשיב, וגם הרב מזוז, הם טוענים על סמך האגודה ואיסור ואתר ועוד אחרון ועוד ראשונים חשובים שבכל סוגי המאכלים שיש מחלוקת בדבר ניתן לאכול מהתערובת כל אותה לא אוכל את הדבר עצמו. קרי, ניתן לאכול מהעוף שבושל בתוך בשר שאינו חלק אפילו שקיבל את הטעם. מהעוף עצמו אין שום בעיה לאכול. אני חושב שהטעם שלהם פשוט מאוד, הם סוברים שבשר שאינו חלק זה לא איסור גמור, אלא זה נובע ממנהג, מחומרה. מכיוון שזה רק מנהג וחומרה, יש מקום גדול להתחשב בשיטת המקלים. הדעה האמצעית, והיא הדעה הרווחת אצל רוב הפוסקים, ציצי אליעזר, הרב מרדכי אליהו, אגרות משה ועוד ועוד אחרונים, הם אומרים הפרד ומשול. הפרדה בין הדיון לגבי הכלים לבין תפשיל עצמו. הכלים לא צריכים הקלה. לגבי התפשיל עצמו, אסור לאכול. מאיפה מדומה המקור? המקור שלהם זה מדברי הרימה בנושא איסור אכילת חלב, מה שנקרא כלים דבני ריינוס. אני אקריא את לשונו של הרימה. בכל מקום שנוהגים בו איסור, דינו כאיסור חלב לבטל בשישים, אבל אין אוסרים כלים של בני ריינוס, הואיל ונוהגים בו היתר. מניתוח הרימה עולה דבר פשוט. מצד אחד, הטעם של מאכל הוא אסור ככל איסור אחר, אם הוא לא בטל בשישים כמובן. מצד שני, הטעם הבלוע בכלים, כיוון שזה כלים של בני ריינוס, כלים שהם היו נתונים במחלוקת, הדבר עצמו, הטעם הבלוע בכלים, הם מותרים בשימוש. לכן הסיקו הרבה אחרונים מהרימה הזה, שבכל סוגי החומרות אין איסור להשתמש בכלים שאני הולך לאכול אצל חבר שלי, אם הוא מחמיר, מותר לי להקל בזה. זה הטעם של הדעה הרווחת, עושה הפרדה בין שני הסוגים. מאידך, נסיים בדעתו המחמירה של הרב עובדיה יוסף זצ"ל ועוד כמה אחרונים. הם הבינו ברמה שהזכרנו עם כלים דבני ריינוס, הם הבינו שאנחנו מדברים שם בסוג של חומה הנובעת ממנהג שהוא לא שולל את דעת המתירים. אבל הרב עובדיה אומר, אני שולל את דעת המתירים, אני לא מסכים שבשר חלק הוא מותר, אני חושב שהוא טרף. לכן מסקנתו של הרב עובדיה יוסף זצ"ל, להורות לספרדים להחמיר שלא לאכול ממאכלים או מכלים שבושלו בהם, ואפילו את הכלים הוא אומר להגיד, רק אם זה ספק בבית, ניתן להקל. כל אחד ישאל כמנהג רבותיו איך הוא צריך להורות הלכה למעשה.